אני אומר אמירות מסכמות. הכותרת של הדברים שלי זה התרחיש ככלי לעיצוב מדיניות מבט סוציולוגי פוליטי. במידה מסוימת אנחנו נטע זר כאן, כן, מי שעוסק בסוציולוגיה או באנתרופולוגיה, ובכל זאת מדיניות ציבורית היום הוא נושא רב תחומי. אני סוציולוג פוליטי שבהחלט רואה את עצמו כעוסק במדיניות ציבורית. דברים שאני אומר רלוונטיים להחלטות בתחום המדיניות הציבורית, כלומר לא להחלטות עסקיות שעליהם דיברו חלק מהדוברים, גם לא להחלטות ארגוניות, אלא להחלטות שמדינה עושה בין אלטרנטיבות. נקודת המוצא שלי, התיאורטית המאוד כללית, היא מאמר מכונן משנת 1936, שאותו כתב רוברט מרטון, שהיה אחד מגדולי הסוציולוגים של המאה הקודמת. כותרת המאמר זה The Unanticipated Consequences of Purposive Social Action. מה שטען מרטון זה ש... וזה מאמר מכונן מצוטט בהרחבה עד ימינו אלה, היא שהנחה שלו או הטענה שלו היא שישנן, יש פעולה חברתית או פוליטית שהיא מכוונת ומאורגנת עם יעדים ומוטיבציות מוגדרות, לא פעם נבחרת כאלטרנטיבה אחת מתוך מספר אופציות, שזו בהחלט הנחה רלוונטית מאוד למי שעוסק במדיניות ציבורית. אלא מה אומר לנו מרטון? המדיניות הזאת לא אחת מניבה תוצאות שהן לא צפויות מראש, unpredictable או unanticipated, אבל גם בחלק גדול מהמקרים הן תוצאות לא רצויות, undesirable, שזה בהחלט רלוונטי למה שאנשי מדיניות ציבורית מתעניינים, במה שאיננו רצוי. אומר לנו מרטון שזו תוצאה של בורות, או ניתוח לא נכון והערכה של מהלכים, או הצמדות לאינטרסים או לערכים או לתבניות תרבותיות. יכולנו לקבל דוגמאות לכך גם מהדברים שנאמרו כאן היום, למשל האופן שבו מפותחים תרחישי הגנת עורף, בצורה שמגלמת איזושהי הטיה של המתרחש שמתאים ליכולותיו, או לגבולות הטולרנטיות של הציבור, או דוגמה אחרת זה מה שאורי דיבר פה על סנס מייקינג, או אם תרצו אפילו, אפרופו חילופי הדברים האחרונים, שהיו כאן ההטיה הדמוגרפית של ארנון סופר. כל אלה יכולים להוביל לתוצאות לעתים בלתי רצויות מראש. איש המדיניות הציבורית, יוג'ין ברדק, איש בן זמננו, אמר שזו טעות לדבר על תוצאות בלתי צפויות, משום שלטענתו, כל מי שאומר שהתוצאה של המדיניות היא תוצאה לא צפויה, בעצם מתכוון לתוצאה שניתן היה לחזות אותה, אבל בשלב התכנון, אבל היא לא רצויה. אני בצניעות מסוימת חולק עליו, אני בהחלט טוען שגם הלא צפוי איננו קל לצפייה מראש, וחלק מהדברים שהצגתם כאן בהחלט מעידים על כך, אבל יש סיכוי להקטין את הסיכוי להתרחשות של הבלתי צפוי מראש, ולצורך זו אני מבקש להציע חשיבה ביקורתית של עיצוב מדיניות, שנעזרת בתובנות סוציולוגיות פוליטיות, ומסתייעת רבות בעולם הזה שנקרא תרחישים. שני כשלים להבנתי מאפיינים תכנון מדיניות ואת השיח על מדיניות ציבורית ומפריעים לחיזוי הבלתי צפוי וודאי הבלתי רצוי. הכשל הראשון הוא חשיבה ליניארית, חשיבה שמתעלמת כיצד מדיניות חדשה שהיא סוג מסוים של התערבות שלנו, או לא שלנו, של מעצבי המדיניות במהלך התקין או היומיומי של הדברים באמצעות מדיניות חדשה. כיצד המדיניות החדשה משנה אינטרסים, משנה יחסי עוצמה, מביאה לבמה שחקנים חדשים, ובכך משבשת את הליניאריות שהונחה בראשית הדברים. במידה מסוימת, גם העבודה שהוצגה היום של אור ושל אביעד, מייצגת איזושהי הנחה של ליניאריות, בוודאי המודל של שמואל אברמזון, שאני מבין שכבר לא נוכח פה איתנו בדברים שהוא הציג. המחשה על הכשל הזה של הליניאריות בא לידי ביטוי גם בדברים שאומר יוג'ין ברדק, שממליץ לערוך תרחישים של חלופת מדיניות כדי להתמודד עם מה שהוא קורא יתר אופטימיזם בחיזוי של תוצאות מדיניות, אבל הוא מאוד מגביל את טווח המצבים שצריכים לקחת בחשבון. למשל, הוא מדבר על שינוי בתמיכה פוליטית במדיניות הנבחרת, שיכול להביא לעתיד לכך שלא יהיו לה משאבים מספקים, או להיעדר פיתוח ידע טכני או מקצועי שיתמוך במדיניות, או ליתר רגולציה, או לכך ששחקנים יעדיפו אינטרס שלהם על פני האינטרס הציבורי, וכן הלאה וכן הלאה, וכמובן שגם מדבר גם על הברבורים השחורים שהוזכרו כאן כבר היום, כמו אסונות טבע, או כמובן מלחמות.
אבל הוא לא מציע ניתוח עמוק יותר, וכאן בהחלט רלוונטית הסוציולוגיה הפוליטית. בנאום נשיאותי שנשא נשיא האגודה הסוציולוגית האמריקאית, אלאנדרו פורטס, בשנת 1999, הוא טען, ואני מאוד מסכים איתו, שאחד מתפקידי הסוציולוגיה והסוציולוגים, הוא לאתגר את החשיבה הליניארית. כלומר, לאתגר את ההנחה שתוצאות נובעות מאותם מהלכים שמבקשים לחולל אותם. לדוגמה, היחס שמקובל מאוד בהבנה שלנו, אבל הוא בהחלט לא פעם סוציולוגים חולקים עליו, בין שיפור השכלה לתוספת הכנסה. לכן אחד התפקידים של הסוציולוגים, אומר פורטס, הוא לחשוף את התוצאות הבלתי צפויות של מהלכים ביחס למטרות שמחוללות אותם, מתוך כך שהסוציולוגיה רגישה לתהליכים דיאלקטיים, לתפניות לא צפויות בתהליכים, להתפתחות של מבנים שנמצאים בסתירה זה לזה וכן הלאה וכן הלאה. אבל ההבנה הזאת של פורטז לא באה לידי ביטוי כאשר מתכננים מדיניות. הכשל השני בשיח מדיניות הציבורית הוא החשיבה הפוזיטיביסטית. כלומר, חשיבה שמסתכלת על הרובד הגלוי של הפוליטיקה. עיצוב מדיניות מושפע מאוד מיחסי עוצמה, אבל גם משפיע על יחסי עוצמה, ובתורם שינויים של יחסי עוצמה יכול להשפיע על האופן שבו תיושם המדיניות. יחסי עוצמה ואופן שבו הם מעוצבים ובאים לידי ביטוי נתון במחלוקת פרדיגמטית עמוקה. כדי לפשט את הדברים, למרות שהם לא פשוטים כלל וכלל, אני אעזר בעבודתו הקלאסית של הסוציולוג הפוליטי סטיבן לוקס, שכתב ספר מאוד חשוב על יחסי עוצמה ב-1974, ניתוח של עוצמה ב-1974, והוא הבחין בין המימד הראשון והשני לבין המימד השלישי של יחסי עוצמה. המימד הראשון והשני הם המימדים הגלויים. המימד הראשון הוא המימד שבו שחקנים שונים. זה יכול להיות מפלגות, שחקנים ארגוניים, בוחרים, אנשי תקשורת, קבוצות לובי וכדומה, מבקשים להשפיע על התנהלות המדינה ומוסדותיה בכך שמבקשים להשפיע באופן גלוי על קבלת החלטות ועל האופן שבו החלטות יאכפו ויושמו. המימד השני הוא המימד שבו מנסים שחקנים לעצב את סדר היום הפוליטי, כך שנושאים מסוימים לא יעלו בו לסדר היום, למשל, ידי אפילו מניפולציה של מידע. שני המימדים האלה הם האופייניים לשיח מדיניות הציבורית, כלומר, מאפיינים של דיון שהוא דיון פוזיטיביסטי, שמתעניין במה שהוא נצפה לעין. סטיבן לוקס הציע את המימד השלישי אל מול המימד הראשון והשני, והמימד השלישי הוא המימד שבו יחסי עוצמה, שנתמכים כשם שתומכים באידיאולוגיות הגמוניות, מעצבים את התנהגותם של השחקנים באופן שהם פועלים לא כמי שנכפו לפעול כתוצאה ממניפולציה או כפייה או כל השפעה אחרת, אלא עושים זאת מתוך לכאורה רצונם החופשי. זה בהחלט מחייב ניתוח שאיננו קל כלל וכלל, משום שכאמור איננו עוסקים ברובד הגלוי של הדברים, לנתח את יחסי העוצמה שאינם גלויים לעין, בעיקר את החסמים האידיאולוגיים ואת התמריצים האידיאולוגיים ואת המוסכמות האידיאולוגיות שהן מגולמות בהם. ככה ניתן למשל להבין אילו קואליציות ניתן יהיה לגבש שיתמכו במדיניות שמוצעת, אבל לא פחות חשוב מזה, הקושי שניתן לגבש קואליציות של אלה שיתמכו במדיניות, מקרב אלה שהם אמורים להיות מוטבי המדיניות המוצעת, אבל החשיבה שלהם נטועה במוסכמות אחרות שהמדיניות המוצעת עשויה לערער. ולכן זה מביא אותנו לשאלה לא רק האם מדיניות תשיג את יעדיה, אלא כיצד היא תשיג זאת. זאת אומרת, כיצד מדיניות משנה מבנים, מוסכמות, יחסי עוצמה וכדומה, מעבר להשגה או לחתירה להשגה של היעד האינסטרומנטלי. אבל כן, כדי להתמודד עם השאלה הזאת, אני בהחלט תומך, שוב, גם בהמשך ליוג'ין ברדק, בכך שיש לתרחש, כלומר לערוך תרחיש, לכל חלופת מדיניות מהותית, כדי להעריך את היכולת ליישם אותה, ודרך זה לבחור בחלופת המדיניות הטובה ביותר, ככל שניתן. תרחיש יכול לעשות באמצעות סימולציות ומשחקים, אבל גם באמצעות בחינה שיטתית, שנסמכת על ניסיון היסטורי, השוואתי, אנלוגי, וכמובן תיאורטי, עם לא מעט הפעלה של חשיבה מופשטת וגם דמיון. כיצד תרחישים יכולים לתרום לחשיפה של אותן תוצאות בלתי מכוונות ובוודאי בלתי רצויות? אני אציג שורה של נושאים לבחינה, כל אחד מהם, בוודאי כולם יחד, יכולים לעמוד במרכז של תרחיש ולהזין תרחיש מעמיק שניזון מאותן תובנות שסוציולוגים פוליטיים מציעים. שאלה מספר אחת, למשל, יש לי שש שאלות שאני אציג כאן, יש עוד מספר יותר גדול, אבל צמצמתי מלכתחילה ממגבלות הזמן. כיצד למשל מדיניות מוצעת
מגבשת, או עשויה לגבש, קואליציות חדשות, ובכך לשנות יחסי עוצמה. זה בסדר שהפרוז'קטור יהיה כבוי. אתן לכם המחשה אחת לפחות של העניין הזה. לפני, הזכיר את זה ורדה בדברי הפתיחה שלה, לפני כשנתיים, ערכנו כאן תרחיש שיצא לאור גם בספר, של 6 מאמרים, בנושא של שירות אזרחי כשירות חובה. נקודת המוצא שלנו הייתה, לאור דיבורים שונים שהיו אז בשיח הציבורי הישראלי, שהמדינה באמצעות גופי החקיקה והאכיפה שלה, תחוקק חוק שירות אזרחי חובה, כלומר חוק שיכפה שירות אזרחי על כל מי שיופטר משירות צבאי, לרבות חרדים, נשים וגברים, ערבים, נשים וגברים, וכדומה, ובכך להתמודד עם הבעיה הידועה והמוכרת שקרויה בשיח הציבורי השוויון או יש שוויון בנטל. זימנו לכאן 6 אנשים שכל אחד יציג מפרספקטיבות שונות את ה... איך לפי דעתו, מה תהיינה ההשלכות של מהלך כזה, כאשר המסקנה הגורפת של כולם הייתה שמהלך כזה יהיה בגדר טעות. אחד הניירות שהוצגו, אני אחר כך אתן המחשה נוספת, היה של אופרה בן ישי, ראש מחלקת מדעי ההתנהגות לשעבר, אישה בכירה במכלל לביטחון לאומי, ובצניעות גם תלמידת דוקטורט שלי, והיא אמרה שהנהגה של שירות אזרחי רחב תיצור מה שהיא קראה קואליציה רפובליקנית, שתתמוך בהרחבתו ובוודאי בקיומו של השירות האזרחי, מתוך כך ששירות אזרחי רחב עוזר להפגין שיעורים גבוהים של השתתפות בנטל הצבאי או הצבאי האלטרנטיבי. אבל הקואליציה הזאת, טענה אופרה בן ישי, יכולה לתמוך בשירות האזרחי גם במחיר של זליגה מהשירות הצבאי לשירות האזרחי, גם אם במקור השירות האזרחי יחוקק או יונהג ככזה שנועד רק למי שלא יכול לשרת בצבא ולא למי שיקבל פטור או יקבל פטור משירות צבאי, אבל בפועל יכול להיות מצב שבו תהיה זליגה של כל מיני אנשים שלא ירצו לשרת בצבא מכל מיני סיבות, לאו דווקא מאלה שקבועות בחוק, והקואליציה הזאת תתמוך בזליגה הזאת כדי להמשיך ולתמוך באותה מערכת לגיטימיות שתומכת ב... השתתפות צבאית רחבה, אבל מראה אופרה בן ישי, כיצד הדבר הזה יפגע במעמדו של השירות הצבאי, שהשירות האזרחי במקורו נועד לתמוך בו. אז זו דוגמה אחת לשאלה כזאת. שאלה אחרת שאנחנו יכולים לשאול, זה מה יעשו אותם שחקנים שהמדיניות שאנחנו מציעים מגבילה את הפעולה שלהם. האם הם ישלימו עם ההגבלה או יתנגדו בצורות שונות, או שיגבשו מדיניות חוסמת או אחרת שתעודד מעקפים שונים. אני אתן לכם כמה המחשות. חוקר ההגירה וויין קורנליוס הציג כיצד מדיניות האכיפה של הגירה ממקסיקו לארצות הברית לא הקטינה את ההגירה הבלתי חוקית, אלא תיעלה את המאגרים לאזורים מסוכנים, ובזה הגבירה מוות, אבל גם פעולה של מתווכים ומבריחי גבול. עבודה של איש מדע מדינה מאוד ידוע, איירה קצנלסון, לפני מספר שנים, בחנה את האפקט של ה-GI Bill, אותה מדיניות אמריקאית שהנהיגה זכויות חברתיות למשוחררי מלחמת העולם השנייה, כאשר אחת המטרות הייתה לצמצם את הפער בין לבנים לבין אפרו-אמריקאים. אומר איירה קצנלסון, המדיניות הזאת העמיקה את הפער בין לבנים ושחורים ולא צמצמה אותו. מדוע? משום שהמדיניות הזאת, היישום שלה הופקד בידי הממשלים המדינתיים, והממשלים המדינתיים בדרום, שמדינות הדרום שנשלטים על ידי לבנים, אבל יש בהם מיעוטים גדולים של אפרו-אמריקאים. הממשלים האלה הערימו קשיים על נגישותם של אפרו-אמריקאים לאותם זכויות שה-GI Bill הציעה, והמגבלות האלה היו כמובן פחותות באשר ללבנים, והתוצאה הייתה העצמה של הפער, הרחבה של הפער, ומה שהוא קורא כינון של מעמד בינוני לבן. ניקח דוגמה אחרת דווקא מתחום היחסים הבינלאומיים, מה שקרוי דילמת הביטחון של רוברט ג'רוויס, שבאה ואומרת את הדבר הבא, ככל שמדינה נוקטת בצעדים להגברת ביטחונה, היא מחלישה את הביטחון של היריב. אבל היריב בתורו יכול להיות מתומרץ ככה לנסות ולחזק מחדש את ביטחונו, למשל על ידי כינון קואליציות חדשות, על ידי התחמשות, ובכך להרע את ביטחונה של המדינה, מדינה א', זו שנקטה בצעדים הראשוניים. דוגמה אחרונה שמציגה אותה עמיתתי, הדס מנדל, סוציולוגית
מהמחלקה, מהחוג לסוציולוגיה באוניברסיטת תל אביב, שבו היא מצאה שמדיניות שמעודדת עבודת נשים בלא מעט מדינות מערביות, בין השאר על ידי כך שכדי לשלב אותם בשוק העבודה, בין השאר על ידי פינוי זמן לטיפול בילדים באמצעות חופשות לידה יותר ארוכות או ימי עבודה מקוצרים, לא פעם משיגה תוצאות הפוכות, למשל בכך שמרתיעה מעסיקים מהעסקת נשים. שאלה שלישית שאנחנו יכולים לשאול זה עד כמה הצלחה של מדיניות מגבירה את הלחצים להרחבה שלה, כאשר קבוצות חדשות מזהות הזדמנויות חדשות להרחבה ולתוספות יעדים, עד אשר המדיניות תקרוס תחת הנטל של עצמה. בתחום המדיניות הציבוריים, יוג'ין ברדק קרא לזה אפקט הפילינג און, אבל אפשר בהחלט להסתכל על זה סוציולוגית בצורה יותר רחבה ולשאול עד כמה מדיניות יכולה להעצים שחקנים חדשים שמחוללים תפנית ביישום שלה, או לעצב מחדש אינטרסים של שחקנים קיימים, או להיות מנוצלת באופן שלא נחזה מראש. לדוגמה, במאמר מאוד מצוטט של מילטון פרידמן בוול סטריט ג'רנל בשנת 1996, נדמה לי, הוא טען שהכללת ביטוחי הבריאות בשכר המועסקים בארצות הברית הביא לייקור ולהרעה של שירותי הבריאות ושל ביטוחי הבריאות, משום שהיא הגבירה את המחויבות של הרופאים לחברות הביטוח שאיתם התקשרו המעסיקים, ולא לצרכנים שהבחירה שלהם, יכולת הבחירה שלהם בין רופאים נחלשה. חוקר גרמני בשם ברנרד אבינגהאוס הראה כיצד האפשרות לפרישה מוקדמת בגרמניה, שהוענקה כזכות חברתית על ידי הממשל הגרמני, ככל שהתרחבה, הביאה לכך שמעסיקים ניצלו אותה לרעה לרענון עובדים ולפיטורי צמצום, אבל המדינה התקשתה לצמצם את הזכות הזאת לאחר שכבר הוענקה. אם תרצו שתי דוגמאות מעולמנו שלנו ושתי מעולם הצבאי, בשנת 1977 הסירה ממשלת בגין את המגבלה או את המכסה שהייתה קודם לכן על פטור של תלמידי ישיבות, פטור של תורתו אומנותו, במגמה להקל על על הישיבות החרדיות, אבל בפועל הסרת המגבלה הזאת, הסרת המכסה הזאת, הביאה לכך שהישיבות הפכו למקלט עבור כל מי שביקש פטור משירות צבאי, יצרה קבוצה מאוד מאוד גדולה של מתחרדים וחוזרים בתשובה, שלא עבורם נועד החוק הזה, וכל השאר זה היסטוריה, פטור עלה מכ-2.5% ב-77 לפי שישה אם תרצו, בשנים הפחות או יותר אחרונות. או עוד דוגמה אחרת, מפעל המכינות הקדם צבאיות שנועד ביסודו לחזק את הצעירים לפני גיוסם מבחינה דתית רוחנית כדי למנוע את האפשרות שהם יסירו את כיפתם במהלך השירות ובכך לעודד את שירותם של חופשי הכיפה בצבא. ככל שהמפעל הזה הצליח ונוצרה מסה מאוד גדולה של צעירים דתיים בצבא, האינטרס של ראשי המכינות הוסב משמירה על שרידותו של החייל הדתי לניסיון להשפיע השפעה תרבותית על הצבא, מה שאנחנו קוראים הדתה. באותה מידה אני אומר את זה כמעט אינטואיטיבית, למשל הכנת העורף יכולה לפתח ציפיות שדווקא יעצימו דמורליזציה במקרה של פגיעה בעורף ולא ההפך, גם זה דבר שאנחנו בהחלט צריכים לקחת בחשבון. שאלה נוספת היא המידה שבה מדיניות יכולה להיות מסוכלת עקב התערבות של משתנים שהם חיצוניים למדיניות עצמה. במידה מסוימת העניין הזה מתייחס להרחבת הסביבה המסוכרת שעליה דיברו משולם וברנע קודם לכן. שוב נחזור לדוגמה אחרת שנותן פורטס בהקשר של מדיניות הגירה, וזה רלוונטי גם לדברים שאתה אמרת ארנון, שמדיניות שהטיפה לחסימה של גבולות למאגרים מתוך הנחה שמאגרים מניעים משלהם, התאמתה במשהו עם טענות של סוציולוגים אמריקאים ואחרים שמשתנה המשפיע על ההגירה ודווקא הביקוש של מעסיקים, ולכן אמצעי שיטור והגבלה למשל יצרו תעשייה של מתן אישורים למאגרים והתוצאה הייתה הגדלה ולא הקטנה של מספר המאגרים. שאלה אחת שאנחנו יכולים לשאול היא עד כמה מדיניות עשויה ליצור תוצאות או לפתח את מה שסוציולוגים קוראים, כולל רוברט מרטון בראש ובראשונה, פונקציות לטנטיות, או מה שבעגה של המדיניות הציבורית אנחנו קוראים side effects, שהן משניות אבל יכולות להפך לעיקריות ולהוות למכשול. אתן לכם עוד דוגמה אחת שעלתה בתרחיש של השירות האזרחי, דוגמה שאני הבאתי, כאשר ניתחתי את השירות כאנלוגיה, את השירות האזרחי בגרמניה, ששם הונהג שירות אזרחי כחובה, כאשר הונהג שירות החובה לאחר מלחמת העולם השנייה. המטרה הבסיסית הייתה לתת פתרון הוגן לאנשים בעלי בעיות מצפון, אבל ככל שהצרכים הצבאיים קטנו, השירות האזרחי התרחב, אבל ככל שהוא התרחב, הוא הפך לגורם מאוד מרכזי שמתחזק את השירותים החברתיים בגרמניה. והתוצאה היא שכאשר בשנות ה-90 גרמניה שקלה לבטל את גיוס החובה כי לא נזקקה לו יותר, היא המשיכה
להחיות אותו באופן מלאכותי בערך כ-20 שנה יותר מאוחר, מתוך הנחה שהפגיעה בשירות החובה תפגע בשירות האזרחי, ובכך תהיה פגיעה אנושה מאוד בשירותים האזרחיים. כלומר, יש כאן זנב שמקשקש בכלב. שאלה אחרונה שאפשר לשאול היא, לא רק כיצד מדיניות מקצה משאבים, מפתחת כלי אכיפה, אלא כיצד היא גם משפיעה על התרבות הפוליטית. אפשר לדבר על כל מיני מישורים בעניין הזה, אני אציג רק אחד, והוא האופן שבו מדיניות המוצעת מקבעת, ואולי אפילו מעצבת קטגוריות חברתיות חדשות. למשל, עבודה של סוציולוג אמריקאי בשם אנטוני מרקס, מראה כיצד שמדיניות שמפלה על בסיס גזעי, גם מעודדת התנגדות שמפתחת את הזהות הגזעית. הדבר הזה חשוב ורלוונטי גם בעולם האתני וגם בעולם המגדרי, והוא בהחלט יכול ללמד אותנו משהו על פוטנציאל ליצירת התנגדויות שמדיניות ציבורית שתהגה תפתח. אם כך, אלה הן השאלות שיכולות להנחות כל תרחיש, כדי לנסות ולחזות את התוצאות הבלתי רצויות, בכוונות ובעיקר הבלתי רצויות של כל חלופת מדיניות. לא ניתן להשתמש להבנתי בתובנות הסוציולוגיות האלה, בהנחה שהן ראויות בעיניכם, אם אנחנו לא שואלים שאלות מתרחשות, של מה יהיה אם יקרה ככה וככה. כמובן שכגודל המשמעות הנבחנת, כך גם העומק, ההיקף, הרצינות והיסודיות של התרחיש, אנחנו לא יכולים לעשות את מה שהצעתי כאן על כל פיסת מדיניות. השאלות האלה לא יכולות לבוא לידי ביטוי רק מתוך משחקי מדיניות, כמו סימולציות ארגוניות בסגנון שאורי הציג כאן קודם, אלא דווקא ולא פעם על ידי הסתכלות שהיא מחוץ לקופסה השחורה של השחקנים הארגוניים. אבל כן, וזה מוביל אותי להסכמה מאוד נדירה עם ארנון, האתגר הזה איננו רובץ רק לפתחם, או כמעט ואיננו רובץ לפתחם של מקבלי ההחלטות, מהסיבות המאוד ציוריות שאתה מתאר טוב ממני, אלא זו המשמעות של שיח ציבורי, ובפרט שיח ציבורי שבו מעורבת האקדמיה, כמי שיש לה המשאבים, היכולת, הרפלקסיביות להסתכל על הדברים האלה. כך אנחנו עשינו בשעתו עם שירות של חרדים, ואחר כך עם השירות האזרחי, תוך כדי שילוב של פרספקטיבות נוספות, כמו חיבור עם הסוציולוגיה. ואני חושב שאחד מהקולות שצריכים לצאת מתוך הכנס הזה, הוא בהחלט התפקיד הזה שלנו כאנשי אקדמיה, לפתח תרחישים, להשאיר את השיח הציבורי ולתת כאן מימד נוסף שמקבלי ההחלטות ומכוני מחקר באופן ישיר ומכוני מדיניות באופן ישיר לא תמיד יכולים לספק. אז תודה רבה.